שעדיין אין לי משהו חדש, אבל יהיה לי חדש בסופו של דבר. טוב, אנשים עדיין נכנסים כרגיל. טוב, אז בסדר. אז אנחנו מתחילים, כמובן, עם הצ'יקונג שלנו. אז המילת שי, כרגיל, המילת שי זה כוח החיים. יש לנו שעושה שאנחנו נחיה, נכון? שאנחנו נחיה בעולם הזה, זה נותן לנו כוח. וקונג זה תרגיל, תרגול. צ'י קונג זה תרגול, כוח החיים. כן. וזה כזה כיף להרגיש שבעלם מהיקום, אנחנו מביאים המון המון צ'י מאמא האדמה אלינו, לתוך הגוף, זה נהדר. תעשו את זה תמיד בשאיפה, פנימה דרך האף, ונשיפה. ונשיפה, כן. והצ'י גם כן, יש לנו, אומרים שהצ'י זה גם הנפש וגם גם הגוף, כן? יש לנו עלו שלושה מרכזים, דיברת לכם בסיני קוראים זה הדנטיינטים שלנו, דנטיין תחתון זה הבטן, התחתונה מתחת לטבור, וזה הצ'י הפיזי והמרפא. פה באמצע זה הצ'י שגם כולל את השרעפת שלנו ואת הלב, ופה זה הצ'י שנותן את הנשימה והנשמה שלנו, והכל אנחנו בנתינה, וגם מקבלים, כשנותנים אז גם מקבלים. ופה למעלה זה התודעתי, זה באמת המוח שלנו, המוח שלנו הוא גם, הוא זה ששולט על כל הגוף, אלא הוא מעביר את, הוא שולט בעצבים שלנו, נכון? וכל העצבים שלנו שזורמים פה בתוך הגוף, וחשוב מאוד מאוד, להזרים כמה שיותר חמצן ללב שלנו. כי בלי שהלב יקבל את החמצן, אנחנו לא נחיה טוב, אנחנו צריכים את זה. אז נכון שאנחנו עושים את כל התרגילים האלה, אנחנו מביאים, אנחנו נושמים יותר טוב, ולכן נכנס הרבה יותר חמצן לגוף שלנו, ויותר גם למוח שלנו נכנס, ולכן המוח שלנו פעיל יותר, ומביא לנו הרבה הרבה דברים טובים לגוף, אוקיי? אז כרגיל אנחנו בישיבה, אז כי עד שאנשים האחרונים נכנסים, מתחילים תמיד בישיבה, אנחנו מתחילים תמיד במסאז' בידיים, כי פה נמצאים קצת המרידיאנים של האיברים החשובים של הלב, הלב מתחיל מתחת, המרידיאן של הלב מתחיל פה בתוך בית השחי, ועובר עד הזרת שלנו, כן. גם בצד השני תמיד טוב לצפוח, אנחנו רוצים לעורר את הצ'י שלנו, רוצים להזרים את הצ'י שלנו בגוף, כן. והריאות זה דבר הכי חשוב גם, כן, נכון? כי הריאות זה מה שאנחנו שואפים אוויר וצ'י ואת החמצן שלנו, החמצן מה שעושה שנחיה, נכון? אפשר לתפוח פה, מפה זה מתחילות, המרידיאנים של הריאות מתחילים מפה, וגם כן עוברים על הזרוע ומגיעים עד הגדל, אנחנו עושים מסאז' לכל האצבעות, כן? גם האמה שזה המעטפת הלב, והקפיצה והאצבע שזה המעיים שלנו, הדק והגס. ומאוד חשוב, כי אנחנו גם כשעושים את המסאז' לאצבעות, באותו זמן אנחנו גם זורקים החוצה, דברים שלא טובים בתוכנו, לכולנו יש דברים לא טובים, נכון? מדי פעם יש לנו רגשות אולי לא טובים, מחשבות לא טובות, פחדים, מתחים, למה להכניס בפנים, נכון? אז תזרקו החוצה, תשאירו בפנים את הטוב שלכם, אנחנו רוצים, כמו שאת אומרת, שאלת אותי קודם, אנחנו רוצים להיות רגועים, כי הדאגות מדאיגות אותנו וכל הדברים, אז בואו נשכח מהדאגות, שיהיה זמן, שיגיע הזמן לדאוג, אז תדאגו. אבל למה עכשיו? עכשיו אנחנו פה בתרגול שייתן לנו שלווה, אני מקווה, הרגשה טובה, כן, מאוד מאוד חשוב. אז מסאז' באצבעות זה נהדר, במיוחד לחמשת האיברים האלה שהזכרתי עכשיו, כן. ועוד דבר שמזמן לא עשינו, זה המקום הזה פה בין האגודל והאצבע, המקום הזה ממש לוחצים חזק חזק, זה ממש טוב נגד כאבי ראש, וגם כאבים אחרים בגוף.
אז תמיד יש לכם איזה כאבים, ואין לכם זמן לקחת כדור, ללכת לרופא, תלחצו אתם על זה פה, וזה יעזור לכם. אני כבר עשיתי את זה, פעם עשיתי את זה ממש בתוך בשיעור עצמו, ואנשים ראו איך שזה עבד עליי, כי בדיוק לפני השיעור במקרה נשפח עליי מים, נשפחו עליי מים רותחים, ומה זה כאב? אתם יודעים, מים רותחים זה כואב, זה שורב, לוקח המון זמן שזה יעבור, כי לא היה לי בבית שום משהו, משחה לשים על מה שנשרח, עשיתי ככה בתוך 30 שניות, או דקה מקסימום, זה עבר. מה עבר? שלום נתיבה. אה, מרים, נכנס, יופי, שלום חמודה, מה שומך? ככה, עדיין. כן, סיפרתי שאת לא מרגישה טוב, אני מקווה שהתרגול יעזור לך, מותק, כן, מותק לי, כן. הלוואי, הלוואי. מה דיברת לגבי מה שעזר לך, שנשמע גם? את בטח, אולי את היית, שנשרפה לי היד, שנשפחו עליי מים רותחים, יום אחד, בדיוק לפני השיעור, נשפחו עליי מים רותחים, ולא היה לי שום דבר לשים עליו. אתם יודעים שיש איזה צמח ששמים, או משחה ששמים. ולי לא היה כלום. משחת שיניים. טוב, זה לא ידעתי על זה, לא משנה. לא, אז מה שעשית, כי השיעור התחיל כבר, אבל לא יכולתי ללכת לחפש כל מיני דברים. אז עשיתי ככה, ממש, ממש בזמן השיעור עשיתי ככה, ותוך 30 שניות זה עזר לי. טוב, אני סוגרת עכשיו שוב פעם, כי כל מי שאיחר, אז אצלו זה עדיין פתוח, אני שמה אתכם על מיוט, כדי שלא יפריע לאחרים, וכמובן שאתם תמיד יכולים לפתוח אם יש לכם שאלה או משהו חשוב לומר, ואני שמה עכשיו אתכם, אני שמה אותי בגדול יותר, שתוכלו לראות אותי יותר טוב, עדיין אנשים נכנסים, כמו שביקש מכם, חבר'ה, תנסו להגיע בזמן. יתכן אני אצא קצת קודם, אבל תסלחו לי, כן? בטח, בטח, הכל, גם לא רואים שאת יוצאת, אז זה בסדר. כשאת יוצאת, את יודעת לצאת לבד. אני, כשאני נכניס אותך, אני צריכה להכניס אותך. אז לכן, נכון. לצאת, כל אחד יכול לצאת, ותשים את עצמך על מיוט, כשאת פותחת, אחרי שאת פותחת לדבר, תשים את עצמך על מיוט, שזה לא יפריע לאחרים. נסגור, כן. אולי רואים אותך אז בגדול, וזה מפריע להם. אני גם כן אוהבת לעשות את המסאז' כאן בברכיים, כי חוץ מהחמשת האיברים שאמרת לכם שזורמים פה לתוך האצבעות שלנו, יש לנו המון המון איברים אחרים שהמרגנים שלהם עוברים עד הכפות רגליים, ולכן חשוב גם לעשות לנו ככה, לטפוח מכל הצדים של הרגל, וגם ללטף את הברכיים שלנו, זה כיף ללטף אותם, ובמיוחד גם לעשות מסאז' כאן מפחת לברך, חשוב מאוד, כי פה עוברים המרידיאנים של הגב התחתון, והמון אנשים סובלים מהגב התחתון. סליחה רגע. בכוונה לחצתי על מישהו. אוקיי, לא בסדר, אוקיי. יופי לנו, יש לנו 25 איש, מספר נחמד, תודה כולכם שבאתם, כיף לנו, ותשתדלו, אם יש למישהו עובד על הנייד, לא לענות, ואם אתם עונים, אז כמובן אתם יוצאים מהזה או מהזום, ואז אני צריכה שוב להכניס אתכם, אם אתם רוצים להיכנס, וזה מפריע לתרגול. אז אני גם מרימה כתפיים, ומסובבת אותם, אחורה, למטה, קדימה, וכשאתם עושים את זה, תרגישו את השכמות שלכם מתנשקות מאחורה, מאוד חשוב. חשוב מאוד להרחיב את כלוב הצלעות שלנו, זה מרחיב את הריאות, ונותן לריאות הרבה יותר חמצן, אנחנו צריכים המון חמצן שייכנס לכל התאים בגוף. וקודם דיברתי גם שחשוב מאוד להעביר הכי הרבה חמצן למוח שלנו, כי המוח שלנו שולט על כל העצבים, אנחנו צריכים נורא שיכנס המון המון חמצן למוח שלנו. ואני תמיד אוהבת בזמן שאני עושה את הסיבובי כתפיים, גם ללטף את הברכיים, אז אני מקווה שגם אתם אוהבים. ועדיין לא דיברתי על היין והיין. היין זה הפנים של, של הזרוע, זה הנקבה של הפי שלנו, ופה זה היאנג, שזה הצ'י המגן, קוראים לזה ווי צ'י בסיני. עכשיו, או ללטף, או לתפוח, על שני הצדדים,
חשוב מאוד, גם פה וגם פה וגם פה ברגליים, פה בפנים זה היין, הנקבה, ופה בחוץ הזכר, כן, חשוב מאוד מאוד ללטף את זה ולטפוח על הכל. אני גם טופחת, פה זה ההתחלה של הלב, פה זה, אצלי בצד ימין זה הכבד, פה מצד שמאל זה יותר החול, וגם נעשה אחר כך לדנטיין התחתון שלנו, שמערכת העיכול, נעשה לה גם כן מסאז' טוב. משתדל להגיע לכל דבר. בינתיים, אתם יודעים שאני תמיד אוהבת להתחיל עם הראש. אז קודם כל את הצוואר, תעזרו קצת לראש להתכופף, צד אחד, צד שני, אפשר אחורה וקדימה, לא הרבה, כי אמרתי לכם שאחורה וקדימה עושים 10 פעמים, זה טוב לרדם בלילה. אנחנו עושים עכשיו רק סיבוב קטן של הראש, צד שני, כיף, תמיד להקטין את הסיבוב אם זה קצת כואב, או-או, אני חושבת שוב פעם, משהו בבטריה שלי לא בסדר, לא יודעת למה. ג'ון? מקווה ש... אני יודעת למה היא הולכת להיגמר הבטריה שלי, לא תיגמר, עד סוף השיעור אני מקווה שיהיה לי מספיק. טוב. טוב, מקווה שיהיה בסדר, סליחה. עכשיו נעשה את צוואר הגוף. קודם כל אנחנו יושבים ישר עם הקודקוד לשמיים. אל תשענו אחורה, תנסו לשבת ככה יפה. שימו אצבע על הסנטר, ותעשו עיגול קטן. קוראים זה צוואר הגוף, הגוף שלנו באחולה. נקווה שדברים בריאים מחדש, לא שמעתי חדשות לאחולה. זה תרגיל טוב ל... גב העליון, לצוואר ולאורך שלנו, ומי שיכול גם להגדיל את הסיבוב ולהגיע אפילו עד הברכיים, עד המותניים, ביופי לנו. אנחנו מכופפים את הגב העליון, נחליפו גם כיוון מי שיכולה, מי שרוצה. נדע. ועכשיו גם כן, כמו שאמרת שלזרוק את הדברים הלא טובים, גם חשוב לנער את האצבעות שלנו, כן? שעד שיזרום טוב טוב, שלום ילדות, שלום חברות, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, לכו לשם ולשם, ועשו לכם סלט טוב, לארוחת ערב, איזה יופי לנו, כן? לקחו את כף היד, צד שני, כך. וגם טוב לעשות בין האצבעות, נשים עושים את זה במשך 20 דקות. סיפרת לכם שבית חולים בסין, יש כמה בתי חולים ללא תרופות, הם עושים שם המון המון שיקום כל היום, ואנשים מרפאים, מחלימים. אפשר גם בצורה כזאת. ככה, אז כן, ככה. ומסאז' טוב בזרועות שלנו, מתח. בואו נעשה לכמה שניות, אני רוצה לעשות לנו מדיטציה קצנה, קצרה קצרה. אז תעצמו עיניים, קודם כל חממו את הידיים, שימו את הידיים על העיניים, תעצמו את העיניים רק לכמה שניות, אנחנו נתרכז לרגע בעצמנו. נשימה עמוקה דרך האף, ונשיפה החוצה. תסתכלו פנימה, תראו את כמה שאתם יפים. חזקים ואוהבים ובנתינה, באהבה תמיד. תסתכלו על האיכויות היפות שלכם. מה יש לכם שטוב? אני בטוחה שבכל אחד ואחת מכם יש דברים נהדרים. תתרכזו בהם ותהיו שמחים בהם שיש לכם דברים כאלה טובים. כשאתם אוהבים את עצמכם, אתם מסוגלים לאהוב אחרים, ואז אתם מסוגלים לעזור לאחרים, זה דבר נהדר. זהו, אפשר לפתוח את העיניים, אני אוהבת לעשות כמה שניות ביום, תמיד תיקחו לכם כמה שניות ביום חופש, להתרגס בעצמכם, ועכשיו נעשה מסאז' כזה טוב בפנים, יש לנו כאן המון נקודות דיקור, בלסת שלנו, פה זה גם פה זה עובר למוח, מתחת לשפתיים ומעל השפתיים, מצדי האף,
והעיניים, והעין השלישית שלנו, והאינטואיציה, והדמיון, וגם עושים פה מסאז' בגבות, מאחורי האוזניים, וגם מושכים את האוזניים יפה יפה, אפשר גם לעשות מסאז' בכל האוזניים. וזה הבחווי, בסינית כמו זה בחווי, שזה הכתר, צ'קרה של הכתר, או הצ'קרה של השביעית, מפה אנחנו מקבלים צ'י מהשמיים, עד השמיים, ופה יש לנו 100 נקודות ביקור, המון נקודות ביקור, חשוב לתפוח עליהן, לעשות לזה בכלל, תפוק את יפה, נעשה שטוב בכל הראש. נכון נעים? כיף. בוא, גם מאחורה, גם בגב העליון, אני אוהבת ככה לצפות את עצמי, ממש טוב, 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 יופי לנו. ואני יודעת שתמיד שואלים אותי איך לישון יותר טוב, אז גם פה יש לכם שתי נקודות משני צידי העורף, ופה תעשו או עם האגודלים או עם שתי אצבעות, לא עכשיו, אבל תעשו לפני השינה 31 סיבובים בכל צד, וגם פה מתחת לאוזן, מתחת ללסת, פה זה די נעים, אני מקווה שאתם אוהבים את זה גם עם 31 סיבובים, ועד הרדמו לי עכשיו. בואו נעבור מצד לצד, נחו את המרידיאן של הלב, לעבוד, מרגיש טוב, יופי לנו, תכניס את הבטן, את הזנב, את הסיבובים כאלה, יפים, קצת שני, וזה אתם יכולים לעשות המון בישיבה, נכון? זה כיף. ומכיוון שמרים פה, לפני שהיא יוצאת, אני אעשה לכם גם מסאז' בכפות הרגליים, אני יודעת שהיא אוהבת, וחשוב גם לי ולכולכם, זה ממש רפלקסולוגיה. שמים רגל על הברך, דוחפים קודם את הברך הזאת, למטה, אתם תפישו את המתיחה בירך שלכם, כאן תפתחו את הרגל ותעשו לכם מסאז' לכל האורך. נמצאים לכם המון נקודות דיקור חשובות לכל הגוף. פה במרכז כאן זה הגב שלנו שמאוד חשוב, פה זה הריאות, כאן בכלל הכל למעלה, פה זה הראש שלנו, וזה ממש כאילו גוף האדם, הראש עד הישבן פה למטה, ופה אני תמיד עושה במוח, אני עושה לי מסאז' למוח כאן בבוין הגדולה, כדי שלא יהיה לנו אולציימר, ופה בין שתי הבעונות, אני אוהבת כאן, כי זה טוב נגד סרבת, דבר שאני ואחרים סובלים מדי פעם, אז זה טוב לעשות את זה. והסינים כרגיל להורים לטפוח, מחיאות כפיים, 60 פעם עד 100 פעמים. עכשיו נעשה את הכל, נעבור לצד השני. כבר שאתם נהנים מזה, אני מאוד נהנית לתחוב ככה את הרגל, את הברך. וגם פה, כיף, כיף, כיף. ואם יש לכם הזדמנות ללכת לעשות רפלקסולוגיה, תעשו את זה, יש כאן די אנשים שמתעסקים בזה, זה נהדר. למה לא? זה מסאז' נהדר. אני מעדיפה את זה על מסאז' של כל הגוף, מעדיפה שיעשו לי רפלקסולוגיה. אוקיי. לנו, נחיל מלכת כפיים, תודה לכם רגלה, בזכותכם אנחנו פה. עומדות עומדים עליכם, יופי לנו. אוקיי, אוקיי, אז אנחנו קדימה ואחורה קצת, נגמור לי את הקפה. זה רק הייתה ארוחת בוקר קודם. ואני צריכים לצאת בלילה, כן. ועכשיו נעמוד. אפשר תמיד לשבת, לשכב, מה שנוח לכם. הכל אפשר לעשות. תנועה זה דבר חשוב, תשתדלו תמיד להיות בתנועה. אבל אם קשה להתנועה, עדיף להקשיב. חשוב מאוד להקשיב. תמיד להקשיב. כן. כי אפילו בהקשבה אתם משתמשים בדמיון שלכם. ונקווה שזה יעזור קצת להזרים את הצ'י בגוף. אנחנו צריכים להזרים את הצ'י. מאוד מאוד חשוב שהצ'י יזרום. איזה כיף. אתם כאילו עושים בתוך מים, מזרימים את הצ'י בתוך מים, נעימים, כן. נפה בצד, ממש כיף. אני אוהבת גם לעשות את הסיבוב הזה של הצ'י כאן.
סיבוב כזה מלא בין שלושת המרכזים של הצ'יקון, הם כאילו מחזיקים כדור של צ'י ומסובבים את זה בתוך הגוף ומבחוץ, נהדר, וגם תעשו את השמיניות, אני אוהבת לעשות כאילו כדור של צ'י שמסתובב כמו שמינית כזאת, יופי לנו. וגם תרחיבו את הפיסוק, תעשו לכם את, תמתחו את הרגליים, תלכו לצד אחד, מתיחה, ולצד השני. תלכם אותי מרחוק. תעשו בצורה כזאת, לא חייבים את נמוך, עכשיו רק תיקון, הרגל הזאת נמתחת, הרגל הזאת מתכופפת, כן, חשוב קצת לעשות. בדרך כלל אנחנו לא עומדים בפיסוק כזה גדול, לא עומדים בפיסוק קטן יותר, ברוחב הכתפיים, ואתם, הרגליים שלכם תמיד מכופפות, הברכיים מכופפות תמיד קצת, אוקיי? ואתם כאילו שאתם יושבים על כיסא גבוה של צ'י, הראש תמיד הקודקוד לשמיים, כדי ש... עמוד השדרה שלנו יהיה כמה שיותר מתוח, וגם שלנו יותר מתוח, סנטר קצת פנימה, והלשון על החיך העליונה, וזה תרגיל נהדר להתחיל איתו תמיד, סיבובי האגן מצד לצד, בידיים זורמות יחד עם האגן, איזה יופי, ואתם גם תופכים לכם על הדנטיין התחתון קודם, הדנטיין התחתון זה המרכז של הצ'י, מרכז כוח החיים שלנו, המחסן שלנו, כן? הצ'י המרפא שלנו, הצ'י הפיזי שלנו. כשאתם דופחים קדימה, אתם גם דופחים מאחורה על הכליות שלכם, אני אראה לכם את הכליות, הכליות זה פה, והמינגמן זה בין הכליות, המינגמן כדאי לדעת ששם זה הצ'י המולד, אנחנו מולדים עם צ'י, טיפונת של צ'י, רק קצת, כי כשהתינוק שנולד יש לו כוח מספיק כדי לפקוד, כדי לבקש אוכל, כן, נועה הטיפונת. ועם הזמן, הצ'י הזה נשאר תמיד אותו דבר, אבל אנחנו בזמן שאנחנו עושים את התנועות האלה, אנחנו מגדילים את הצ'י של הגוף שלנו. אנחנו מקבלים את זה מהיקום. כן. אנחנו גם פה קצת על החזה שלכם. ואתם יכולים גם להרים את הקאפ, כדי שתגיד לכם סיבובים יותר גדולים, כן, או להרים את הבוין, מה שנוח לכם, ועכשיו גם להגיע אל הכתף. פה בכתף יש לנו הרבה מתח, כדאי להוריד את המתח, אבל מי שכאן בהיריון במקרה, שלא תעשה את התרגיל הזה, כי זה יכול להוריד גם את הוולד, מעניין דבר כזה, נכון? מי היה חושב את דבר כזה? תמשיכו, תמשיכו, תמשיכו. אנשים נכנסים כל כך מאוחר, אז בבקשה, השתדלו לא להיכנס כל כך מאוחר. לא פילנו. תרגיל טוב. כן. ועכשיו, בלי לתפוח, תנסו לסובב בגדול, מצד אקסר, רק מי שיכולה, מי שיש את הכוח הזה. ממש עושה קצת התעמלות, קצת מדיחה נהדרת. היינו 8-10, עכשיו יש לה 25. מה אתה אומר? כן, פר הבן, הביני את התעמלות. אוקיי, אני ביקשתי לסגור תמיד את הצ'י, את המיוט, את הרמפו שלכם. טוב, אז אני צריכה לסגור לכם. אוקיי, רק פותחים, כשיש לכם משהו חשוב להגיד, כן, לא לפני כולם. אוקיי, חבר'ה, בואו נעשה את משיכת הסירה, אוקיי? בואו נמשתח, נוציא סירה מהים, כן, בחבל, תמשכו בחבל של הסירה, והאגן שלכם מסתובב אחורה, הצידה, כן, תרגישו, זו מתיחה נעימה, נכון? מצד לצד, תרגיל טוב, זה תרגיל פיזי של מתיחה של הגוף, וגם תודעתי, תחשבו, למה אתם מביאים את הסירה מהים? מה פתאום? מי מחכה לכם בסירה? אם זה אהוב נפשכם, אהובת נפשכם?
האם אני רוצה לנסוע בסירה, אני רוצה לנסוע לאיזשהו מקום, מה אני רוצה, אז תחשבו, אתן לכם משהו מחשבתי, משהו בדעתי, אתם יודעים שאני עוד שבוע, ביום שבת הבא, כן, פחות משבוע, אני עולה על ספינה, אבל אני לא מושכת אותה, לא מושכת אותה ב... זאת ספינה גדולה מאוד, אני עושה נסיעה טרנס-אטלנטית, מפלורידה עד אמסטרדם, חבר'ה. אני ישבועיים על הים, ואני אמשיך להתקשר לכם, ולעשות אתכם את הצ'יקום. אז אתם תראו אותי לא בסלון שלי, פה זה הסלון שלי בשיקגו, אז בעוד שבוע, ביום ראשון הבא, תראו אותי על הים, ואני מקווה שתהנו לראות את הים, אוקיי. יופי לנו, ונפתח את עצמנו, תהנו מהמתיחה ותדמיינו, תשתמשו בדמיון שלכם, דמיון שמודרך, נכון? כן. יופי, בואו נעשה גם את החץ וקשת, אם תחו חץ וקשת, תכוונו את החץ לאיזשהו מקום, ותמשכו לשני הצדדים, איזה כיף, מתיחה נהדרת, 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 נכון? מתיחה טובה, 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 טובה? אז זה גם מתיחה טובה, גם פיזי. אם אתם צריכים לנוח, תנוחו קצת, ודברו לצד השני, וגם לתודעתי, כי מה זה, לאיפה אנחנו שולחים את החץ שלנו, לאיפה אני מכוונת? אני מכוונת לאיזה מגמה בחיים שלי, מה אני רוצה, ומה אני רוצה לקלוע, יש לי משהו שאני רוצה, נכון? תחשבו מה אני רוצה לקלוע, כן? מה יש לכם? מה חשוב לכם? זה גם מתיחה, זה גם מתיחה פיזית ונעימה, נכון? וגם מעייפת, אני מתעייר שאני עושה את זה, אני צריכה לנוח. וגם זה תודעתי, אז יש לנו גם, אנחנו משתמשים, אמרתי לכם, משתמשים בצ'י הפיזי שלנו, שפה למטה, וגם בתודעה שלנו פה למעלה, התודעה שלנו. ותכף נראה גם תרגילים שאנחנו משתמשים גם בנשמה שלנו. אני עוברת מרגל לרגל, תמיד שאני נחה, בין תרגיל לתרגיל, מרגישה את אימא האדמה, עם הכפות הרגליים שלי, אימא האדמה האוהבת שלנו, המחזקת אותנו. והידיים שלי מוקפות, תרגיל נהדר לידיים, לכפות הידיים. אפשר לעשות עיגולים או שמיניות, כמו שאני אוהבת לעשות שמיניות. ועכשיו נעבור לעשות את התרגיל של, תמיד אנחנו עושים ידיים או על הכליות, או על המותניים, ונעשה את הסיבובים הגדולים. גדולים בטווח שלכם, לא חייבים הרבה. אם כואב לכם באיזשהו מקום, תקטינו. תחליפו גם כיוון, איך שאתם עושים. סיבובים נהדרים, ואני אוהבת לעשות גם שמיניות. כפי שאתם מכירים אותי, תעשו שמיניות. אם קשה לכם, אני תמיד אומרת לכם איך לעשות את זה בקלות יותר, לדמיין שיש לכם זנב ארוך שמגיע עד הרצפה, ומצייר שני עיגולים מסביב שתי כפות הרגליים. ואז הוא מעלה, זה שמינית כזאת, הוא מעלה את השמינית הזאת אל הברכיים שלי, ואל הכתפיים שלי, אל הראש שלי. עכשיו הוא מחליף כיוון ויורד למטה. כן, השמינית עוד למטה. יופי לי. אל הירכיים, הברכיים, כפות הרגליים. נכון, תרגיל נחמד? יופי לנו. ועכשיו נעשה את הרגיל שאני מאוד אוהבת. אגב התחתון, מכניסה יד אחד על הזנב, יד אחד על הדנטיין, התחתון, ואני מכניסה את הזנב ומוציאה אותו. מכניסה ומוציאה. מכניסה ומוציאה. ואם אתם מקבלים את הברכיים, זה יוצא לכם גם ריקוד כזה, סקסי כזה. ובצד השני, נחמד. ואפשר גם מקדימה לעשות את זה, בצורה כזאת. הקודקוד תמיד לשמיים, אנחנו צריכים לשמור את כל הטורסו שלנו, את כל הקדימה שלנו ישר, ושיזוז, רק האגן מסתובב. בקטן קטן, מכניסים את הזנב, פנימה, לצד, אחורה, לצד השני, כן, עשו את זה או בשמיניות או בעיגולים, איך שאתם רוצים, רק שתרגישו את הזנב נכנסים, זה תרגיל נהדר לגב התחתון, חבר'ה, ואנחנו כולנו תמיד סובלים מדי פעם בגב התחתון, אז חשוב לעשות
גם מתחת לברכיים שעושים את המסאז' קודם, וגם עכשיו לעשות את כל הסיבובים האלה, נכון? כיף? אז מי שאיחל הורה שהתחלנו עם, תמיד אני מתחילה עם צוואר הגוף, שזה טוב לגב העליון, ואחר כך עוברת לזה שזה הגב התחתון. ובואו ננעניע את כפות הידיים, וגם תנטרו קצת על העקבים שלכם. כן. ואז תניחו את העקבים על הרצפה, ורק תנענעו את הברכיים. כן, וזה כיף לנענע את כל האצבעות שלנו פה, שזה סוף המרידיאנים של הלב, של הריאות, של המעיים. מרגישים איך שהצ'י, הצ'י והדם שלנו זורמים, ממש מרגישים את זה, נכון? הרגשה טובה. מאוד חשוב לעשות את זה. יופי לנו, יופי לנו. נדה, יש תרגיל לנוח, תרגיל לתרגיל. ובואו אותו נעשה עוד תרגיל של הרפייה, תחלימו את הידיים עד מעבר לכתפיים בתר, פור. שאיפה דרך האף והרפייה. שאיפה והרפייה. כדי להרגיש את ההרפייה יותר טוב, תמתחו את כפות הידיים חזק חזק, תמתחו, ואז נרפים יותר טוב. מתיחה והרפייה. מאוד טוב? אני מקווה שאתם אוהבים את זה. מתיחה והרפייה. אפשר לעשות את זה גם מהצידה ככה. מתיחה והרפייה. מתיחה והרפייה. עכשיו גם ככה צידה. מתיחה והרפייה. וכל אחד בטווח שלה אפשר להרים את הידיים גבוה, או לא כל כך גבוה, לסובב את האגן הצידה, בטווח שלכם. מתיחה והרפייה. יופי לנו. ועכשיו אני רוצה לעשות עוד הרפייה אחת שאני אוהבת, וזה... האירס פה, אני חושבת, נכנס, אני לא יודעת אם יש לך את הבולבולים, יש לך, את יכולה לשים את זה, אם לא, אני אשיר שיר, אני לא יודעת אם כאן, בכל אופן, מה שאני עושה... לא יכולה. בסדר, אני אשיר את השיר שלי, כן. אז שתי כפות הידיים, אחת למעלה, אחת למטה, ככה, מעבירה מצד לצד, ואז אני מרימה את העקב, אתם רואים, ואני, הראש שלי מסתכל אל העקב, והגוף שלי, ממש מתפתל ככה למטה. אז עמוד השדרה ממש מתפתל, וזה יופי, תרגיל נהדר. אפשר לעשות את זה לאט או מהר, כל אחד בפי איך שרוצה, ואני אשיר לכם. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, Et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur comme une part de bonheur dont je connais la cause. Il est pour moi, moi, pour lui dans la vie. Il me l'a dit, l'a juré pour la vie. Et alors je l'aperçois, alors je sens moi mon cœur qui bat. Ok, יופי. אז עשינו עכשיו תרגילים, ככה תרפו קצת הרגליים גם עשינו תרגילים לגב העליון, עם צוואר הגוף, לגב התחתון עם הזנב פנימה, ועכשיו נעשה תרגיל לגב האמצעי או לכל הגב, אנחנו עדיין בפיסוק הקטן שלנו, הברכיים הרפויות, נשים כאילו על כיסא גבוה של צ'י, קודקוד לשמיים, סנטר קצת פנימה, הלשון הלכך העליונה, מרפקים פה עכשיו למעלה והידיים רפויות, ועכשיו אנחנו נותנים למרפקים שלנו להתנשק, ואנחנו נושאים החוצה, ופה אנחנו נותנים לשכמות שלנו להתנשק, ואנחנו מרחיבים את החזה, ונושמים המון המון חמצן פנימה, כן. אז שוב פעם, שאיפה דרך האף
ונשיפה דרך הפה ודרך האף, מה שטוב לך. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. ופה הגב שלנו מתכופף, וכאן הגב שלנו מתכער, כיעור פה וכיעור פה, איזה יופי לגב. אז כאן גם המון המון חמצה נכנס ועובר לכל הגוף, ופה כל החוליות שלנו מתקפלות כך ונפרדות אחת מהשנייה, כן, ופה מתחברות מחדש, פרפיל נהדר לכל הגב שלנו, איזה יופי. ואתם יודעות שתמיד, אתם יודעים שתמיד אני מתחילה עם כל שלושת התרגילים האלה של הגב העליון, הגב התחתון והגב הזה האמצעי, וזה ממש עוזר לי, ואני מקווה שגם להרבה מכם עוזר, שאלוהים לכם כאבי גב. אני רק מזכירה לכם גם שאתם מכניסים פנימה, תכניסו גם את הזנב, ככה תתפפפו עם הזנב פנימה גם כן. אתם רואים כמו שהגב שלי ממש מתקמר, ככה טוב, טוב, טוב. והשיפה, והוא מתקער. יופי לנו. תתנערו, עוד לא עשינו את העץ מתנער לרוח, בוא נעשה אותו. אנחנו עץ ברוח, איזה כיף לנו, כן. מנערים את כל העלים, את כל הענפים שלנו, כן, איזה כיף. או שנהיה כלבלבים החמודים שלנו שיוצאים מהמים, וכן, מתנערים, מכל המים שיש לנו, על הפרווה שלנו. כן, וכך אנחנו נשארים, הכלבלבים תמיד יותר בריאים מהאדונים שלהם, לכן זה טוב תמיד לעשות את זה פחות פעם ביום, לנער את כל הגוף. ממש טוב, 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 גיל קל ונהדר לעשות אותו. מקווה שאתם אוהבים את זה כמו שאני אוהב. אתה יודע, אתה עלינו את מור. עוד פעם מישהו מדבר, למה מדברים? כשאני מבקשת לסגור, חבר'ה, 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 שקט. אוקיי, השקעתי אתכם שוב פעם, וכמובן פותחים רק שיש לכם משהו חשוב לומר לנו, אוקיי? לא לחברים שלכם שבא באופק, אוקיי. אני כרגיל, אנחנו מצד לצד, וכן, כיף לי. ועכשיו אני אעשה את האגורים, כשאני נורא אוהבת, ואין לנו את המוזיקה היום, אז נעשה איזה פעם עם זמזום, מה שאנחנו יודעים לעשות. קודם כל אני מסבירה לכם שיד למעלה, יד למטה, ואני מרימה את העקב של רגל אחת, ואז 90% מהמשקל שלי על רגל אחת. זה ממש טוב מאוד נגד בריחת סידן. תעברו לצד השני, אז אתם גם מותחים וגם נושמים פנימה. כן. אז ככה שאיפה. ונשיפה, האגורים חולפים מעל הכפר, האגורים עפים אל הנהר, האגורים עוזבים, טסים אל הדרום החם, מתי, מתי נהיה גם אנו שם? האגורים, הלום, ללללללללללה, מתי, מתי נהיה גם אנו שם? מרגישים את המתיחה ושאיפה נהדרת של אוויר צח וצ'י, כן, מתיחה נהדרת. וגם פה אנחנו נושפים החוצה את כל האוויר. אז כל, אנחנו נושכים ממש את כל הכלוב הצלעות שלנו, נמתח, נהדר, אנחנו עומדים יותר על רגל אחת, וזה ממש טוב, כן, נגד בריחת סידן, אוויר מצוין. גם מצוין וגם שיר כל כך יפה, ואני ממש נהנית מזה. קוראים לזה מעוף האגור, כן. האגור הלבן. יופי, לנה. בואו נעשה עכשיו, חבל שהיום אלישבע לא איתנו להשמיע לנו את הנחש,
יש לנו גם שיר חדש, היא מצאה שני שירים לנחש. אבל בואו נעשה את הדרקון. זה תרגיל נהדר גם כן של הדרקון. אז אנחנו לומדים ככה הצידה. רגל אחת קדימה מכופפת, רגל אחת אחורה, מתוחה יותר. ואנחנו, אם זה הרגל השמאלית שלי, אז זה גם יד שמאל מעליה, ויד ימין מעל הרגל הימנית. אז אנחנו מותחים את הרגליים ואת הידיים, את כפות הידיים, וזה קוראים לא הנמר. אז מותחים פה, ואז מסובבים, כאילו מסובבים על ציר, ועוברים לצד השני, ותמיד כל יד, כל זרוע נשארת מעל הרגל שלה. נכון טוב? אז זה מתיחה נהדרת, אנחנו מותחים פה את כל המפרקים שלנו. בזרועות יש לנו שלושה מפרקים, נכון? שלוש היד, המרפק, הכתף, בכף היד יש לנו יד מפרקים, וכל אצבע יש שלושה, שלוש כפול ארבע זה 12, ועוד שניים שזה 14, אז מפרקים, וגם ברגליים יש לנו שלושה מפרקים, כל ירגל, הירך, הברך והקרסול. אז אנחנו פה זברגים נהדר לכל המפרקים שלנו. גם נושמים טוב, נושפים, ממלאים את החזה שלנו, את הריאות שלנו. מקווה שאתם אוהבים את התרגיל הזה, תרגיל ממש טוב. אוקיי, בוא נעשה מתיחה כזאת, אני מרימה ידיים למעלה, מותחת בידיים, זה כיף. מתיחה טובה והפייה. מתיחה טובה והפייה. אפשר לעשות גם מתיחה כזאת, שאיפה פנימה, ונשיפה לצד, שאיפה פה פנימה דרך האף, ונשיפה הצידה. אז אנחנו מותחים גם פה למעלה וגם הצידה, אז אנחנו יש לי מתיחה נהדרת. יופי, וגם נעשה את ההרפאיה הזאת שאני גם כן נורא רעבת. אתם דופחים לכם פה על הירחיים שכאן עוברים המרידיאנים של כיס המרה. כיס המרה שעוזר לנו עם הכבד, אל הקיבה, מעביר לנו דברים. כן. אנחנו אומרים תודה לכל. יופי לנו. עכשיו בואו נעשה, נעבור אולי על ה-18 שלנו. שאיפה דרך האף ונשיפה דרך הפרעף. אני הולכת קדימה אל הבעונו ואחורה אל העקבים. שאיפה ונשיפה. זה תרגיל נהדר, זה גם האלמנט המים, חלק שאנחנו מדברים על חמשת האלמנטים, אבל היום אנחנו מתחילים מספר אחד של ה-18 זה תרגילים נהדרים, מי שאין לו את זה, אני יכולה לשלוח לכם את זה, אני אקלט כמה פעמים, שאיפה ונשיפה, ונעבור למספר 2. שאיפה, נשיפה, נשיפה. ופה שוב המשחמות שלנו מתנשקות, ואנחנו מוצאים גם שמוצאים את האוויר, אנחנו מוצאים גם את כל הלכלוך שבתוכנו. שוב, אל תשכחו, להוציא את הדברים שלא טובים, ונותנים אותם כמו קומפוסט לאדמה, כי האדמה יודעת להשתמש בזה ולעשות לנו מזה פרחים יפים. כן? תשאיר בתוכם רק את הדברים היפים, תרגיש אותו. כן. בואו נעבור עכשיו למספר 3. יד אחת זורקת כדור ליד השנייה, והגן הולך הצידה. שוב מהצד השני. קוראים איזה ריקוד הקשת בענן, בסינית, או רעמת האריה. ובקבוצה שלנו אנחנו קוראים איזה רעמת הניה שלנו, זכרונה לברכה. הניה המתוקה שלנו היה לשיער אדמוני כמו של אריה. ונורא קיבינה שזה יצמח לרעמה גדולה, והיא נורא אהבה לתרגל את הפגיל הזה, כן. ועכשיו היא שם למעלה, אני בטוחה יחד איתן, ומסתכלת עלינו ורוקדת ריקוד הקשת בעיניים.
ננוח קצת לפני שעוברים למספר 4. מספר 4, אנחנו הולכים קדימה ושואפים שהיא עם האדמה ושאיפה דרך האף עד שמגיעים לשמיים ורוצחים את עצמנו והאבא שמיים ממטיר אלינו שי, אנחנו בני האדם פה באמצע. יופי, אז ממש תרגיל מדיחה נהדר, שאיפה ונשיפה, וכל הגוף שלנו נמתח פנטסטי. אז זה גם תרגיל פיזי, שאנחנו נמתחים, וגם נשימתי, אנחנו נושמים נהדר, נכון? פנימה והחוצה, שנייה. עוד פעם מישהו נכנס לנו. אוקיי, והתודעתי בזה, קוראים לתרגיל הזה שלושת ההרצרות שלנו, חבר'ה. מי שכבר יודע שזה שלושת ההרצרות, כי עם האדמה זה אוצר אחד, אבא שמיים אוצר שני, ואוצר שלישי זה אנחנו, בני האדם, בנות האדם, נכון? שאיפה מעם האדמה, נשיפה באבא שמיים אלינו, ואנחנו פה בני האדם באמצע, כזה כיף לנו להיות בין אמא ואבא שמיים, להיות אהובים, והם שומרים עלינו, והם מגינים עלינו, ואנחנו גם כן אוהבים את עצמנו כל כך, יודעים כמה שאנחנו טובים, ולכן אנחנו, כשאנחנו אוהבים את עצמנו, אנחנו יכולים לאהוב את רעינו, נכון? ואהבת לרעך כמוך, דבר הכי חשוב שיש, נכון? אז תעבור קודם את עצמכם, איזה יופי. ואז תוכלו לאהוב את כל העולם גם כן. זה תרגיל נהדר, שלושת האוצרות שלה, נכון? כן, נעבור עכשיו למספר 5. וזה נחיתת נסיגת הקוף. הופכים את היד, הקוף הולך אחורה, גונת בננה ובורח, ומביא לנו בננו. אנחנו מסובבים את האגן, מביאים צ'י מאחורה, בשאיפה ונשיפה קדימה. שאיפה ונשיפה. אנחנו תמיד בפיסוק הקטן שלנו. שאיפה ונשיפה. קוראים לזה נסיגת הקוף, בסיני, ובשפה שלי אני קוראת לזה נחיתת נתיבה. זו אני נתיבה. מחר אני נחת בטמפה בפלורידה, כן. תרגיל, אני אוכלת הרבה, אז זה תרגיל שלי, כן. שאיפה ונשיפה. ורואים שהמטוס שלי נוחת, ממש נחיתה טובה. אוקיי. זה היה מספר 5, ונעבור למספר 6. מספר 6, זה דווקא המספר הכי אהוב על נירה רבינוביץ', שהייתה המורה שלי. היא דוחסת ממש מפל של אור מאחורה, מסובבת את הידיים, ומרימה המון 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 אור בשאיפה למעלה, ושלחת את האור לכל הגויים, בכל העולם, איזה קטע. אז תראו איזה מתיחה, תרגיל מתיחה נהדר. שאיפה ונשיפה. אז כרגיל, זה גם תרגיל של מתיחה, תרגיל פיזי, נכון? וגם תרגיל של נשימה נהדרת. כי אנחנו שואפים נהדר, המון המון חמצן, וגם נושפים יפה הכל החוצה, וגם תודעתי, כי אנחנו מביאים אור לכל העולם, נכון? כן, מאוד חשוב לתת, להיות בנתינה, לתת אור, כן, לכולם. אז זה היה מספר 8. לא 8, סליחה, 6. מספר 7, אנחנו הולכים הצידה, מביאים צ'י מהצד, מרימים עקב אחורי, ונותנים עד אינסוף, נותנים צ'י לכל העולם. חוזרים חזרה בנשיפה, ואם מרים פה איתנו עדיין, מרים תוכל להשמיע לנו את זה. אוף גוזל, פתוח את השמיים, אוף לך, מה שבא לך. יש נשר? אוף גוזל, חתוך את השמיים, אוף לאן שבא לך. רק את תשכח, נשר בשמיים, אוף לך. אוף גוזל, חתוך את השמיים, אוף לאן שבא לך.
תוכת השמיים. אוף לאן שבא לך, רק אל תשכח נשר בשמיים. תודה מוטה, תודה מריה, יופי לנו. אני לא יודעת למה את השיר הזה, אני לא יודעת לשיר טוב, אז טוב שאת נמצאת פה, יופי אשר לי את השיר הזה. תודה רבה. כן. עוד אוהב את השיר הזה, ואני לא יכולה לשיר אותו משום, היום אחד אני אלמד אותו. כן, בטוח. כן, אני מקווה, כמה שאני מנסה. בטוח. קורה. בסדר. אז זה היה מספר 7. מספר 8, אני אוהבת אותו, זה הירח שלנו. הנה הוא פה, הירח משתקף לנו כאן בתוך המים. מי צ'י, מהנהר של צ'י, אוקיינוס של צ'י. אולי נגיד אוקיינוס, כי אני עוד מעט אהיה באוקיינוס, כן, בעוד שבוע. אז אני אוספת את הירח מהאוקיינוס, ותולה אותו ברקיע. אתם רואים, כל הגוף שלי מסתובב, ממש מתיחה נהדרת, הכל בשאיפה, ופה בנשיפה. אנחנו עדיין בפיסוק הקטן, ותראו איזה סיבוב נהדר, מתיחה נהדרת, שאיפת אוויר נהדרת. ירח, יא ירח, מה עשית? בלבט הבת טובן. די צרות לנו חביבי בלעדיך, יא ירח, בבקשה תפסיק. כן, אני אוהבת שיר הזה, זה היה מספר 8. יופי. מספר 9, פה זה על אהבה. יש לנו חופנים מלאים בצ'י שאספנו עכשיו בינינו, חבר'ה. עשיתי מפי תרגילי צ'י קונג, אספנו המון צ'י, והחופנים שלי מלאים בצ'י. ועכשיו אני נותנת את זה לכל החברים שלי, לכל העולם, מי שזקוק, כן, בנתינה. אז אתם רואים, התרגיל הזה לא כל כך פיזי, נכון? זה לא קשה לעשות דבר כזה, נכון? אבל פה יש נתינה מהלב. ואתם רואים, זה הלאו, בסינקרון זה לאו גון במרכז. מרכז הלב, אנחנו נותנים המון אהבה לעולם, וכשנותנים, גם מקבלים, בלי לצפות כמובן, ונותנים אהבה ומקבלים. אז תרגיל נחמד, לא קשה בכלל, אבל רק תחשבו שזה בנתינה של אהבה, מאוד חשוב, כן, איזה יופי לנו. וכמובן, כשמקבלים, צריך להודות, להיות בהודיה. ואני כמובן סיפרתי לכם כבר שיש לנו קבוצה כאן של הצ'יקום, של אנשים שמודים כל יום, אנחנו מודים של הודיה. מי שרוצה להצטרף יכול להתקשר אליי ברוצה, ואני אוסיף אתכם לקבוצה הזאת של ההודיה. כן? נורא חשוב להגיד תודה על כל דבר קטן, פעם ביום או 20 פעם ביום או 100 פעמים ביום, תגידו תודה. תודה שקמתי הבוקר. תודה שאני מתרגלת איתכם, תודה שבאתם אליי היום, איזה כיף, אני מודה לכם נורא נורא נורא, ותודה לכל היקום הזה, המקסים, היקום הזה שנותן לנו המון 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 צ'י, איזה כיף לנו להיות בעולם הזה. נכון כיף? אז זה היה מספר 9, ומספר 10, שאני מאוד אוהבת, זה העננים. אין לנו הרבה זמן, נעשה את העננים. אז יד אחד על הדנטיין התחתון, יד אחד על הדנטיין העליון, כמו ראי, ואני מסתובבת הצידה, מסתכלת בראי, ומביאה צ'י עד חזרה עד עין, והיד הזאת עולה. עוברת לצד השני, מביאה צ'י, והיד הזאת עולה. אז תסתכלו, לעשות את זה ככה לאט לאט, מי שיכולה, איזה יופי. נכון, האם אנחנו ממש מוטטים בשמיים, בין העננים, תרגיל נהדר, עולים ויורדים. וגם פה יש לנו יין ויאנג, היאנג תמיד זה התנועה הזו שעולה, היין זה התנועה שיורדת, וחשוב תמיד שיהיה איזון בין היאנג והיין, איזון בין הזכר והנקבה, כדי שיהיה לנו טוב. כל דבר צריך ממש הרבה איזון. טוב, מכיוון שהשעה כמעט מגיעה, אז בואו נשב כמה דקות. גם היום דיברתי שאולי נעשה קצת ריקודים, אז אני לא יודעת אם יש אנשים שרוצים ריקודים, אפשר לעשות קצת, יש לי קצת זמן. אני אשתה לי קצת מים, תכף אני אסגור את ההקלטה. אז בואו נראה, אני אפתח את הסט הוויו בגלריה של ויו.
אם אתם לא רוצים שיראו אתכם, אתם יכולים להתחבא עדיין, אם לא אכפת לכם שיראו אתכם, אני אסגור את ההקלטה, ותוכלו לפתוח את הרמקול שלכם ולהגיד לי מה שאתם רוצים, אבל לפני שאתם פותחים את הרמקול, בואו נעשה קודם כל יד לחזה ויד לדנטיין, ישפו פנימה והחוצה, תרגישו נהדר, תרגישו כיף להיות כאן בקבוצה שלנו, אנחנו משפחה חמודה וטובה, שתומכים, תומכות, תומכים באחד השנייה, מאוד חשוב שיש לנו את הקבוצה הזאת, ואנחנו מעבירים צ'י מאחד השני, אנחנו יוצרים פה שדה של צ'י, נורא חשוב השדה הזה, ולא רק בקבוצה שלנו, בכל ישראל ובכל העולם, המון אנשים עושים צ'יקונג, ואנחנו ממש מחוברים ביחד בזכות הצ'יקונג, ממש חשוב. אוקיי, אני סוגרת את הרמקול שלא יפריע לכם לדבר.